עוזב אתכם. ביי אבא. ביי ביי. אוי, תשחררי שם את הזה. אוקיי. האמת היא שאני לא רואה מה אני מצלם, כי אני בלי משקפיים. אז נצטרך להסתמך על החוש. ועכשיו... רגע, צריך לנות לראות שאני מצלם. טוב, אתם תצטרכו לראות, כי אני לא מסוגל לראות כלום. אבל... הנה, עכשיו אני מסובב את זה אליי. הנה זה אני. ועכשיו אני מתהפך על הגב. ושוכב. כן, אצלם את הנוף מסביב. זה מהירות אחד קשר בקושי. מושכים אותי? כמה שאתם מדהימים אני מרגיש. לא, תמשכו שתראו שזה באמת עובד. היי, מה אתה עוזב אותי? אני מרגיש משיכות. שמה, הרוח כאילו הפוכה. אבל זה לא נשמע לי הגיוני בכלל. או שהם עם המון מנוע. או שהם עם... אבל עדיין המפנה לא שייך לזה. המצוף לא יטבע.
לא מפרגנת שיש לי? מדהים. מפרגנים לך, מצוק לא יתפע. מירות יורדת. זה היה שפרס לי ידיים. באופן משמעותי, עדיין יורדת. יאללה, חיילים עצירה. 0-2 קשיו. ואפשר להפסיק לצלם, נכון?